אני רוצה לדבר על נושא שמאוד קרוב לליבי. אני רוצה לדבר על אימא. וביתר דיוק, על מה אנחנו מקבלים בתורשה מאימא. עד תחילת המאה ה-20, האמונה הייתה שאורך החיים של אימא עובר בתורשה. דוגמה, למה לג'ירף יש צוואר ארוך? כי אימא וגם אבא ג'ירף התאמצו להגיע לעלים הגבוהים של העץ, הצוואר המתארך עבר בתורשה. בתחילת המאה ה-20 חל מהפך. ובגנטיקה המודרנית, מה שעובר בתורשה זו רק אינפורמציה שמצויה בתאי המין, בזרע ובביצית. לאורך החיים שלנו אין השפעה על האינפורמציה הזאת שעוברת. כמה עדויות חדשות מערערות על הדוגמה הזאת של הגנטיקה המודרנית. ואני אתן שתי דוגמאות. דוגמה ראשונה בעולם הצמח. עשו ניסוי שבו לקחו צמחים וחשפו אותם לקרינת UV, קרינה אולטרסגולה. הקרינה הזאת עושה לצמח משהו מאוד דומה שמה שהיא עושה לנו, היא יוצרת מוטציות, לנו זה גם עושה סרטן. בתגובה לקרינה, הצמח מעלה מספר מנגנונים שאפשרו לו להתמודד עם הנזקים. מה שמעניין, שכאשר לקחו זרעים מאותו צמח, זרעו אותם בסביבה ללא קרינה, ראו שאותם מנגנונים ממשיכים לעבוד. הדבר דומה לכך שאתם תשתזפו וכתגובה לכך תלידו תינוקות שזופים. זה מאוד מוזר, אבל אם חושבים על זה, יש פה היגיון. הצמח מנסה להכין את הדור הבא לאיזשהו עולם שבו יש קרינה גבוהה יותר. דוגמה שנייה היא מבני אדם. זה ידוע שצאצאים לאימהות שחוו חסך תזונתי או רעב בזמן ההיריון, יש להם מטאבוליזם נמוך יותר. רמת הפעילות שלהם נמוכה, יש להם תגובה נמוכה לאינסולין. למעשה אפשר לראות את התינוקות האלה כאילו הם חסכנים יותר באנרגיה. גם כאן יש היגיון, האימא שחווה חסך מסוים מנסה להכין את הצאצא שלה לעולם שבו יש מעט מזון. כאן המנגנון משתבש, כי בעולם שלנו הבעיה העיקרית שיש שפע של מזון. תינוקות כאלה שבאים לעולם נוטים לחלות יותר במה שנקרא הסינדרום המטאבולי, שזה השמנה, זו סוכרת, מחלות לב. לכן גם חשוב להבין את המנגנון הזה על מנת למצוא פתרון בעיות השליליות שהוא יוצר. נתתי פה כמה הסברים על למה האורך החיים של האמא כן יכול לעבור לצאצא, ועשיתי אפילו האשמה פה שלפעמים זה לא יוצא טוב, אבל חשוב לי להבהיר, כי אמא שלי יושבת שם בקהל, שלא משנה איך זה יוצא, אמא תמיד, אבל תמיד מתכוונת לטוב.